אוקיי, אנחנו ברגעים האחרונים של הטיול המשותף. לא, אנחנו במצלמה, לא! מה זה, אלוהים? מה קורה פה? אנחנו מסתבר במיטה עם משה ואופר. אופר, אני לא מאמין, אירן תפס אותנו על חם. לא, טיול שלם העברנו, ועכשיו, עוד אחר, אנחנו נשואים, מה? איך אני אראה את המצב שלי? טוב, נרגענו? כן. יופי. עכשיו, אנחנו צריכים לסכם את הטיול, להגיד כמה מילות פרידה מניו זילנד ומהניו זילנדים. זהו. מה אומרים? אופר. אז... אתה יודע, אופר זה היה באמת נורא נחמד. בואו נתמקד בדברים החשובים באמת. היי, לא ליהנות בלעדיי, סליחה. טוב, בסדר, אז נהיה צריך עוד מנומסים. איך אני אסדר שגם אני אוכל להיות בתמונה הזאת? אני אחליף אותך תכף. אני רציתי להגיד... כן, שקט משה. שניו-זילנד הייתה מקום נפלא לטייל בו ולהתחתן בו. יפה מאוד, יפה מאוד. משה? אני חייב להגיד שלמרות ההתחלה הסוערת משהו של מערכת היחסים שלי עם ניו-זילנד, ללא ספק, אחרי כמה שבועות של ייעוץ וטיפול, טיפול זוגי, מרגיש הרבה יותר שלם עם הגוף שלי בניו זילנד. גם אנחנו מרגישים הרבה נוח עם הגוף שלך, בדיוק, משה. אני חושב שאופן מרגיש קצת יותר נוח. טוב, סליחה, טוב, אני כנראה צריך, אירן יצטרך לך לבוא לפה, הוא מקנה, זה נורא. הופ, הצטרתי לכולם את הכל. לפחות לשנה את זווית הצילום שיהיה מעניין, שהיא כאילו מעניין פה. רגע, זה נראה מאוד מעניין שם, אני חייב להודות. לא, לא. כן. תתנהג טבעיות. אז ככה. אמרתי את זה עם טבעיות, סליחה. כן, אירן לא להסתיר עם הרגל. אז צריך לסכם. היה נורא כיף לחזור לניו זילנד. והפעם זה הטיול אחר לגמרי, וכיפי, עם אופר מצד אחד, ועם משה מצד שני. ואנחנו חוזרים למלבורן, העיר הגדולה, שהתגעגענו אליה, אולי יום אחד נחזור גם לישראל? יש! יש! ורגע, אירן, יש לי רק דבר אחד לומר על הטיול. הטיול נגמר!